חמישי, למיטב הבנתי, זה שלושה שבועות שהוא מוחזק בניגוד לרצונו. שתיים, הוא נלקח מארם, הוא עובד של משרד השלטון המקומי ברשות הפלסטינית, הוא נלקח מארם, מוחזק בניגוד לרצונו. כרגע בירושלים שלוש פרשיות. הפרשה שבגינה נעצר עיסאם עקל היא פרשה על שער הפרחים. הפרשה שהניעה את כל הסיפור והמעורבות של הרשות היא פרשה משכונת צעדיה. אני רוצה מספר דברים לומר. כל התחקיר שלי הוא המון המון מקורות גלויים ומעט מקורות חסויים. משטרת ירושלים עצרה את עדנאן ריט ואת ג'יהאד אל-פקיר, ראש המודיעין. המודיעין הפלסטיני הודיע שעוד רבים מאנשינו נעצרו, משמע יותר משני אנשי מודיעין פלסטינים פעלו בירושלים. שתיים, ראש המודיעין, הקולונל, האלוף, מג'ד פראג', על פי הרשתות החברתיות, ביקר בשכונת צעדיה, מרחק 100 מטר מאל-אקסה, בלוויית אנשי המטה שלו והמשפחות. האימות היחיד שאפשר לקבל מזה, זה מהרשתות החברתיות. הלאה. רמי חמדאללה, ראש הממשלה הפלסטינית, הקים ועדת חקירה לבדיקת מעצרם של האנשים בירושלים. הלאה. נכון להיום, אני יודע, חקירה של המודיעין הכללי וחקירה של המודיעין המסכל, שני גופי מודיעין נפרדים. אנשי דת בירושלים, דיברתם פה על הסתה, אז אני לא אדבר על הסתה. אנשי דת בירושלים מרעננים פסק הלכה מ-35 שקובע עד מוות לסוחרי הקרקעות. אני מציין שב-2014 אבו מאזן החמיר את האנישה על סחר בקרקעות. מישהו נעצר מכל אותם אנשי דת שמסיתים? אתה אומר זה חומר גלוי. אני לא יודע שהם נעצרו. מסגדים. ב-2009... משטרת ישראל, מישהו נעצר? נחקר מכל אנשי הדת האלה? מגיעים ברשותך לסת את הנתונים. ב-2009 נעצר אחמד אל-מסרי, נלקח לרמאללה, אזרח ישראלי. ב-2009 נעצר עבד חירבאווי, נלקח לרמאללה על ידי ג'בריל רג'וב. הפעילות הצבאית שנעשתה אז, צה"ל קידם טנקים לביטוניה. באיזה שנה? 2000. ב-2009 חתם עבדלקאדר מראשי פתח שימש אז כיועץ ענייני ירושלים של ראש הממשלה סיאם פיאד. אמר אז חתם עבדלקאדר, אנחנו חוקרים עשרות מקרים, עצרנו עשרות אנשים, אני אישית סבור שיש להוציא להורג. ב-2012 קצין בשם אבו שהלה, שהיה מוערך בעסקאות כאלו, נגזר דינו למוות, אבל זה לא בוצע. קצין בשם אוסמה מנסור, נגזר דינו למוות, הוא התאבד בתאו. ב-2009 אזרח שנחקר בגן של החקירות, כפי הנראה, מת בתאו ביריחו. אלו נתונים מספריים ונתונים כמעט עובדתיים, שלפי דעתי מוכיחים ש... גורמי מודיעין פלסטינים נמצאים בירושלים. העסקה המדוברת, סליחה, היא התחילה ב-2016, הוגשו ניירות למשרדים, הניירות האלו, מניין אני למד שהם מגיעים למשרדי הרשות הפלסטינית, משום שסכום כסף שהופקד על ידי משפחת ג'ודה, הוא קל. ואז התיק עבר לגורמי המודיעין, רק משום שאחד המעורבים היה מאנשי דחלן, שמופדי אל סלמין, רק משום זה הרשות פסלה את המחירה, אבל מישהו אחר בשם חלד אתרי שהציע את המכירה. משמע שהמסמכים, ויש לי עותק מכולם, המסמכים כביכול האזרחיים מגיעים גם לרמאללה. תודה. אני רוצה לסכם ולומר.